היא חברת המערכת של שטח 6, זכתה להתלוות לחזן הראשי לצה"ל ולראות איך נראים הימים הנוראיים של סגן אלוף שי אברמסון. היי שירה. היי שיבל, מה נשמע? בסדר גמור, שלומך היום? מעולה. ורשמייך מהמפגש עם סגן אלוף אברמסון? היה מעולה, מאוד נהניתי. אוקיי. נפגשתי איתו השבוע כדי לראות ולהבין מה בדיוק הוא עושה, מה התפקיד שלו. אבל לפני שאני אספר לך על זה, אני רוצה שנתחיל עם קצת חזנות. כן, תיכה יפה. טוב, זה ביצוע משותף של שי אברמסון ביחד עם הקהילה של אבות שכולים. הסולן עם הקול הנמוך מאוד, אם שמת לב, זה שי. ניחשתי. כן. אז נפגשתי עם שי בירושלים השבוע במקום בשם קרן משפחה אחת. זה ארגון שתומך במשפחות שכולות ובנפגעי טרור. אז אחת הפעילויות שהם מארגנים זו מקהלת האבות השכולים. אני הגעתי לשם לחזרה משותפת לקראת הופעה בטקס התייחדות עם חיילי הצנחנים שמתקיים ממש עכשיו. כן. ואחרי החזרה שי סיפר לי קצת על החשיבות בעיניו של שיתוף הפעולה עם משפחות שכולות. זה מאוד יפה כי המכנה המשותף הוא זה שמחבר בין כולם ומוציא אותם ממקומות מאוד אפלים ונמוכים ומעלה למקומות קצת יותר גבוהים. ואני כמובן לקחתי את זה בשמחה רבה וחיבוק כדי לעשות את זה איתם, ואנחנו בעזרת השם גם נעשה את זה בטקס ההתייחדות של חטיבת הצנחנים. נשיר את היצירה שהלחין יותם סגל, אבינו מלכנו שמע קולנו חוס ורחם עלינו. זה מתאים גם לרוח הזמנים בין כסה לעשור. זה גם מאוד מרגש שבקהילה של אבות שכולים שרה ביחד עם חזן הראשי לצה"ל באירוע שכזה. אני רק מברך על כך. אז דיברנו עכשיו באמת על נושא מאוד כואב ורציני, על שכול, אבל אולי תופתע לשמוע שסגן אלוף אברמסון מדבר הרבה על זה שהוא יכול וגם צריך לעסוק גם בדברים שהם לא קשורים בשכול. אני יכולה לספר לך שכשראיתי ופגשתי אותו, מאוד קשה לדמיין שהוא חזן עם קול כל כך עוצמתי כמו ששמענו עכשיו. הוא מאוד חייכן, מאוד קליל, מאוד אנרגטי. הוא גם נראה צעיר כזה, פגשתי אותו פעם והוא נראה צעיר ומאוד, כמו שאמרת, אנרגטי, חייכן. בדיוק, ואתה לא מצפה שקול כזה יבוא פתאום. הוא סיפר לי שהוא אוהב לשיר גם שירים מודרניים בנוסף לחזנות, ובאופן כללי הוא מאוד מנסה למצוא איזשהו איזון בין העצב לשמחה בתפקיד שלו. התפקיד הזה של החזן הראשי לצה"ל לא מתחיל ונגמר בבית הקברות או בטקסי התייחדות. אבל חזן הראשי לצה"ל, לתפיסתי, יכול לעשות הרבה עם התחום הזה שנקרא חזנות או מוזיקה יהודית או מוזיקה עברית. אני ממש לא עסוק רוב זמני בשכול. ממש לא, וזה חשוב לי מאוד גם לקבוע את הקביעה הזאת ולעשות גם את זה וגם את זה. ועכשיו שיבל נעבור לנושא קצת אחר. שי הגיע לתפקיד החזן הראשי לצה"ל בדרך מאוד מאוד לא מקובלת. מה, פרוטקציה? לא כל כך. הוא הראשון בתפקיד מאז קום מדינת ישראל שלא גדל בשורות הרבנות הצבאית. הוא הגיע לתפקיד הזה אחרי שהוא סיים תקופה באגף הטכנולוגיה והלוגיסטיקה, הוא היה רב סרן שם. לא היה לו שום רקע מקצועי בחזנות או בשירה, זה היה בשבילו רק תחביב, והוא לא עשה את זה באופן מקצועי. ואז לפני כמה שנים, בטקס פרידה מבני גנץ, שאז סיים את תפקידו כמפקד זרוע היבשה, חבר של שי, שידע שהוא יודע לשיר מאוד יפה, פנה אליו וביקש ממנו לבצע את התפילה לשלום המדינה בטקס. במקרה, בקהל ישב גבי אשכנזי, הרמטכ"ל דאז, והוא שמע את שי ומאוד מאוד התלהב מהקול שלו. בוא ניתן לשי לספר לנו את המשך הסיפור. הרמטכ"ל גבי אשכנזי דאז, בשמחתי הרבה מאוד התרגש מהשירה, ודי הכריז על הבמה שמבחינתו, אם אני לא מקודם באגף טכנולוגיה ולוגיסטיקה, שאני אגיע לחזנות, ובחזנות אנחנו נדע ככה במילים שלו. אלעזר שטרן היה ראש אכ"א, ניגש אליי וביקש ממני ממש שאני אתייצב לדגל לתפקיד החזן הראשי לצה"ל. אז הרמטכ"ל דאז זה גבי אשכנזי, מושך בעצם בשפה צבאית, מושך את סגן אלוף שי אברמסון לחזנות בצה"ל. כן, משהו כזה.
אבל זה מעניין לדעת שהוא היה צריך לעבור אודישן לפני שהוא הגיע לתפקיד. כל מועמד לתפקיד החזן הראשי לצה"ל צריך לעבור אודישן. זה תפקיד מאוד מאוד מבוקש, גם חזנים אזרחים רוצים להגיע לזה. והוא עבר אודישן, והוא עבר אותו כמובן, וכך הוא הגיע לתפקיד. אוקיי, יש לך עוד פרטים מעניינים על התפקיד, על שי עצמו? יש לי כמה דברים. קודם כל, חיילים שמתחתנים יכולים לבקש שהוא יחזן בחתונה שלהם בחינם, אז מי שמתחתן חשוב שתדעו. הוא הוציא דיסק שאפשר לשמוע אותו במלואו בעמוד הפייסבוק הרשמי שלו, כן, יש לו עמוד פייסבוק. אתה יכול לחפש אותו בשם החזן הראשי לצה"ל. כל השירים נמצאים שם, ובקרוב הוא גם מתכוון להוציא דיסק נוסף שיכלול גם חזנות וגם שירים אחרים. אבל למה החזן הראשי לצה"ל בפייסבוק? למה לא השם שלו? נגיד, מה יקרה כשהוא כבר לא יהיה החזן הראשי לצה"ל? האמת שזה מין תפקיד כזה שנשארים בו להרבה מאוד זמן. הוא כרגע נמצא 3 שנים בתפקיד, שיחזית לתפקיד צבאי אחר זה לא מעט, כן. אבל אני עשיתי חישוב מהיר ללא מחשבון, וגיליתי שהממוצע לתקופת כהונה של חזן ראשי לצה"ל היא 15 שנה. וואו. שזה אומר שיש אז בעוד 15 שנה כבר יהיה משהו שיחליף את הפייסבוק, אז בסדר. בדיוק, יש עוד זמן.